כאן, בצל העצים, מאחורי קירות האבן וליד באר המים, נבעה ראשיתה של האמנות הישראלית. כמאה שנה עברו מאז הגיע לירושלים שלמה זלמן דוב לבית שץ, או בשמו המוכר יותר, הפרופסור בוריס שץ, והגשים כאן את חלום בצלאל המפואר. שני המבנים התאומים בלב ירושלים המערבית נשאו בתחילת 1906 שלט חדש ומרגש, בצלאל, בית מדרש למלאכות אומנות. ב-1866, 40 שנה לפני פתיחת בצלאל, נולד בליטא בוריס שץ. הנער המבריק והאנרגטי מצא את עצמו עד מהרה מחוץ לבית המדרש. עד כמה שהשתדלתי לא לחשוב על דברים מחתיים, הם בכל זאת זחלו במוחי. בייחוד עמדו נוכח עיניי כחיות בנות דודי היפות. מאותו זמן ואילך התחלתי מצייר ואוהב דיוקנם של בני אדם, שבהם אני מוצא גם כעת את החומר המעניין ביותר בשביל האומנות. בן 23 נסע עם אשתו הראשונה לפריז ללמוד פיסול וציור. הוא התפרנס אז בעיקר מקרבות היאבקות ואגרוף. שץ ביקש לחקור ולהמציא מחדש את המושג אומנות יהודית. אומנות פלסטית שהסתפקה עד אז בהמחשה של סיפורי המקורות, גילתה בזכותו עולם חדש של השראה. אירועי יום-יום גלותיים, סמלים ומסרים לאומיים, היו רק חלק מחומרי הגלם החדשים. מתיתיהו החשמונאי של שץ הוא אחת מיצירותיו הנחשבות ביותר, אך נותר ממנו רק העתק הראש. הפסל השלם נעלם בנסיבות מסתוריות שהציתו דמיונות רבים. הפסל הוצג בשלמותו בתערוכה הבינלאומית בפריז, והותיר רושם עז על המבקרים בה, ביניהם יועציו של פרדיננד מלך בולגריה. המלך מהיר למנות את שץ למשרת פסל החציר שלו. שץ היה גם ממייסדיה של האקדמיה לאמנות בסופיה, ושמו זוכה לכבוד רב בבולגריה עד עצם היום הזה. באקדמיה נבנתה מחדש תרבות מקומית המבוססת על אומנות עממית ומוטיבים דתיים. שץ יוביל תהליך דומה באקדמיה לאומנות שיקים מספר שנים אחר כך בארץ ישראל. וינה 1903, בוריס שץ נפגש עם תיאודור הרצל. בנאום עתיר חזון ורגש הוא מציג בפניו את חלום בצלאל. שעה שלמה הרציתי לפניו את מחשבותיי. הוא ביקש לדעת הכל בפרוטרוט, וכשסיימתי לדבר המתנתי בלב פועם מה יאמר לזה. טוב, נעשה את הדבר, אמר בלחש אבל בהחלטה, ושאל, איזה שם תקרא לבית ספרך? בצלאל עניתי, בשם חכם החרשים הראשון שבנה לנו לפנים מקדש במדבר. כן, מקדש במדבר, חזר הרצל על דבריי, ועיניו היפות והנוגות הביטו באיזה אופק אינסופי, כאילו הרגיש שהוא עצמו לא יראה את הדבר. 1911. בצלאל פעיל כבר 5 שנים, זה תור הזהב של המוסד, ובשני הבניינים לומדים ועובדים מאות תלמידים, מחציתם בני פחות מ-19. שץ, שהתחתן לא מכבר עם מבקרת האומנות אולגה פבזנר, מקבל כאן את פני איש הקולנוע האנגלי מורי רוזנברג ורעייתו. האורחים הגיעו כדי לצלם את אחד מסרטי הקולנוע הראשונים על ארץ ישראל. שץ, לבוש כרגילו בגלבי הלבנה ומלווה בטווס המשמש לו חיית מחמד, מסייר עם האורחים ביותר מ-30 מחלקות שונות שהקים בבצלאל. זו אהבה שקשה להסתיר בין הפרופסור לתלמידיו. התלמידים מדגימים כאן במרץ ובהתלהבות את תורתו של שץ הקושרת בין בריאות הגוף לכושר היצירה. ברקע נשמעים צליליה של תזמורת בצלאל שהדהדו אז למרחקים בירושלים העגומה של תחילת המאה. רוב זמנו של הפרופסור מוקדש בשנים אלו לניהול, גיוס כספים והפקת עשרות תערוכות בחוץ לארץ. הוא יחזור לפסל ולצייר רק שנים מאוחר יותר. ב-1915, משבר.
יהודי ברלין שמימנו את המוסד מראשיתו רצו שבצלאל יפעל כחברה יצרנית רווחית. מיעוט ההכנסות וביקורת על אופיה ויהודה של האקדמיה הניעו את הברלינאים להפסיק את תמיכתם הכספית. עוד 13 שנה ימשיכו להגיע מחזורי תלמידים חדשים, אך בצלאל לא יתושש מהמכה הכלכלית שניחתה עליו. במלחמת העולם הראשונה מגלים הטורקים את שץ מירושלים. הוא כותב את ירושלים הבנויה, רומן אוטופי על העיר בשנת 2018. הספר גדוש בהמצאות בדיוניות כמו טלפון עם תמונה ורכבת תחתית העוברת במרכז ירושלים. גיבור הספר, בצלאל בן אורי, עומד עם שץ על גג בית הספר שממנו כך חוזה הפרופסור, כבר לא ניתן יהיה לראות במאה ה-21 את מגדל דוד שהיה חשוף אז ממרחקים. 1929, בצלאל נסגר מחוסר תקציב. למרות הזרות רופאיו, מפליג שץ לארצות הברית למכור עבודות ולנסות לגייס תרומות. ב-1932 נפטר בוריס שץ בקולורדו. הוא נקבר בהר הזיתים בירושלים. שני ילדיו של שץ, בצלאל וזהרה, נולדו אל תוך ליבה האומנותי של ירושלים. כאומנים בוגרים פיתחו שניהם תפיסות אומנותיות חדשניות ויוצאות דופן. זהרה יצרה עבודות נועזות בפלסטיק, חומר שקוף ותעשייתי שלא נעשה בו שימוש אמנותי עד אז. בצלאל, שדבק בו כינוי החיבה "ליליק", פיתח סוג של אוטופיזם עיצובי יהודי שהיה שונה מכל מה שנעשה בארץ עד אז. אחרי מותו של הפרופסור עזבו אלמנתו אולגה ושני הילדים את הארץ. הם חיו תקופות ארוכות בפריז ובארצות הברית. בצלאל, צייר ופסל, נשא לאישה את לואיז, גיסתו לעתיד של הסופר הנרי מילר. לתוך חיי הלילה הוא יצירה ייחודית שיצאה במהדורה מוגבלת בת 800 עותקים. מילר כתב, ליליק צייר. לואיז נולדה בקנדה וגדלה בקליפורניה. שקופה, חמקנית, חולמנית. אורגת, צלולה כפעמון וברורה כקורי עכביש זוהרים. כך כתב עליה הנרי מילר במבוא לאחד הקטלוגים. עבודותיה היו בעיקר בצבעי מים. היא יצרה עולם פיוטי עדין ונשי. גם היא, כשני האחים למשפחת שץ, ראתה באמנות השימושית קר נרחב להמצאה ויצירה. ב-1951 חזרו השצים לירושלים לביתם ברחוב בצלאל 3. הם יסדו סדנה לאומנות שימושית בשם יד. היו ממייסדי כפר האומנים עין הוד. יתרו את אוניות צים ועיצבו בין השאר את שערי בית הנשיא והגדר שברחבת הכותל. האם אולגה נפטרה ב-1969. ליליק נפטר ב-1978. זמן קצר לאחר פטירתו שבה לארץ אחותו זהרה אחרי תקופת יצירה פוריה בארצות הברית. זוהרה שץ הייתה נסיכה ירושלמית, הנסיכה לבית שץ, והיא מגלמת בשיעותה ובחייה וביצירתה את הרוח של המשפחה המופלאה הזאת. כמו בני המשפחה האחרים, היא הייתה אינדיבידואליסטית ללא תקנה, סקרנית, הרפתקנית, ויחד עם זה כל כך מחוברת לירושלים ולארץ. לצד עשייה אומנותית ענפה, בעיקר של פסלים סביבתיים בישראל ובחוץ לארץ, זהרה עיצבה בין השאר את מנורת ששת הקנים של יד ושם, וכן תכשיטים וחפצי נוי. ב-1955 זכתה בפרס ישראל לציור ופיסול, והיא בת 39 בלבד. בהמשך דרכה האומנותית זכתה זהרה בפרסים בינלאומיים רבים, ביניהם פרס המוזיאון לאומנות מודרנית בניו יורק. זהרה היא האחרונה שהתגוררה בבית ברחוב בצלאל. את שנותיה האחרונות הקדישה לביסוס מעמדם של אומני ישראל ואומני ירושלים בפרט. ובכך סגרה מעגל אותו פתח אביה באותו מקום 100 שנים קודם לכן.